שלום, אנחנו עם הרב דוקטור אייל אונגר, מומחה לפסיכולוגיה של המשפחה. בוקר טוב. בוקר טוב לך שי, לכל הצופים שאיתנו. תודה. הרבה פעמים אנחנו מוצאים את עצמנו במערכות יחסים שלנו משחזרים בעצם את אותו ויכוח בכל מיני נושאים שונים או אפילו לאותם נושאים. כלומר, באופן עקרוני, המערכות יחסים, הקונפליקטים שלהם הם יחסית חוזרים על עצמם. כלומר, זה לא שכל פעם אנחנו מתווכחים על משהו אחר, אלא בסופו של דבר הנושאים הם דומים. השאלה שאני שואל אותך זה האם זה אומר שבעצם יש כאן איזשהו משהו שהוא בלתי פתיר כי הוא כל פעם בא וחוזר על עצמו, או שיש כאן אפשרות לפתור את הדברים האלה או להתמודד עם הדברים האלה שהם כנראה ככה עומדים באיזשהו בסיס של האינטראקציה בין שני האנשים. יש מחקר שנעשה בתחום הזוגיות והוא גילה שזוגות מתווכחים סביב אותו נושא במשך 4 שנים. 70% מהזוגות במשך אותו נושא 4 שנים. מה קורה אחרי 4 שנים? אחרי 4 שנים הנושא מתחלב, אבל המריבה ממשיכה. וזאת למה? הנושא מתחלב, אנחנו בעולם פוסט מודרני, הדברים מתחלפים, והיום חשוב למשמע שיודעים אחר איפה נגעו, לאחר מכן איפה אני אעבוד. הדברים משתנים, הצרכים משתנים, אבל סגנון המריבה, סגנון הדו-שיח והתקשורת, הוא לא נעצר. וזה חבל. לכשזה לא נעצר, אז זה חוזר על עצמו בכל דו-שיח, ואנחנו משחזרים, כמו שאמרת בחוכמה, משחזרים את אותו סגנון שוב ושוב. על מנת שנוכל לנטרל את הסגנון הזה שחוזר שוב ושוב, אחד מהדברים שחשוב לשים לב אליו, זה לכשאנחנו רוצים לדבר עם בן או בת הזוג שלנו בנושאים מסוימים, אם ניסינו פעם פעמיים. לדוגמה, האישה אומרת לבן הזוג שלה, אתה חוזר מאוחר מהעבודה, אתה לא אחראי, לא אכפת לך, אתה לא מתעניין, וכו' וכו'. אפשר להגיד, פעם אחת, פעם שנייה, ראינו לא עבד, בואו נחזור על זה עוד פעם ועוד פעם. כמה זוגות אני שומע שהאישה אומרת לבן הזוג, בן הזוג אומר לבת הזוג, אני 1,000 פעם כבר אמרתי לך, 1,000 פעם אמרתי לך, ואני שואל, אחרי פעם עשירית זה למה, מה יעזור פעם 100 ומה פעם 1,000? יותר אנחנו חוזרים על עצמנו, אנחנו יותר ממחישים לעצמנו שאין הרבה סיכוי, אנחנו שוחקים את עצמנו וזה חבל. ניסינו פעם, פעמיים, לא הצלחנו, בואו נשנה כיוון. אחת הדרכים הטובות ביותר שיכולות להקל עליהם לנהל דו-שיח, שהוא קונפליקטואלי ברמה איכותית ונכונה, זה פחות לדבר על השני ויותר לדבר על עצמנו. במקום שאני אומר לבן הזוג שאתה חוזר מאוחר הביתה מהעבודה ולא אכפת לך המשפחה ממני וכולי וכולי, אני יכול לומר, אני יודע שאתה עובד קשה וזה חשוב וזה מועיל לפרנסת הבית, יחד עם זאת גם חשוב לי שיש זמן ביחד, זמן לשותפות, עזרה הבית, בוא שנדבר מהצרכים שלנו, פחות מהמקום שאנחנו מאשימים, יותר ממקום הצרכים. בטרמינולוגיה המקצועית זה נקרא לא you message, אלא I message. לא נדבר על השני, נדבר על עצמנו, והמקום הזה יש יותר סיכוי שנצליח לנטרל את המריבות שחוזרות ונשנות. אוקיי, אז אני אשאל אותך שאלה. נאמר ואנחנו מאמצים את הטקטיקה הזאת, האסטרטגיה הזו, אבל גם בן או בת הזוג מאמצים את אותה טקטיקה. היא אומרת שיש לה צורך להיות יותר ביחד, אז הוא אומר, אוקיי, גם לי יש צורך לעבוד ולהרוויח יותר כסף ולהתקדם. כלומר, השאלה האם השיח הזה הוא באמת יותר פרודוקטיב, או שהוא פשוט לוקח את הזירה ומצמיר אותה לאיזושהי שפה אחרת, אבל בסופו של דבר גם כן לא ממש פרודוקטיבי. לא פעם אנחנו יוצאים מתוך נקודת הנחה שהדו-שיח בין בני אדם הוא תלוי רק במילים. הוא לא תלוי רק במילים, הוא תלוי גם במצב רוח. כשאני מאשים או מאשימה את בן ובת הזוג, בן ובת הזוג הוא מרגיש שהתגונן, מותקף, והוא מחזיר בחזרה, או לפעמים אפילו מסגר, בכל אופן אין כאן דו-שיח בין השניים. מצד שני, כשאני לוקח את הסגנון הזה ופונה לזירה אחרת, הזירה היא לא רק זירת המילים. אני פוליטיקאי, אני מדבר יפה, זה לא רק מס שפתיים, זה גם מילים שיוצרות הבנה כלפי השני. אני מבינה שאתה צריך לעבוד, יחד עם זאת אני זקוקה לשותפות, מהמקום הזה של המילים האלה יש כאן מצב רוח.
רוח אחרת, יש כאן אינטראקציה אחרת, אין כאן מתקיף ומתקף, אין כאן סודק וטועה, יש כאן שני בני אדם עם כבוד הדדי לשניהם, ששניהם במקומם במשפחה חשוב עם הצרכים של שניהם. מהמקום הזה, מהגישה הזו, מהמצב רוח הזה, יש יותר סיכוי שהם יעלו על המסלול הנכון. ברור שאני לא אומר כאן מילת קסם, אבל יש כאן תהליך קסום, וזה יכול לקדם אותם. אתה מדבר בסופו של דבר על הזדהות ואמפתיה, כלומר התהליכים שאתה, השפה הזאת שאתה ממליץ עליה, זה שפה שהיא מעוררת יותר קרבה, מאשר שפה שהיא תוקפנית, והיא בעצם מעוררת יותר סלידה. אז זה אני, אם אני מבין אותך. אתה מבין אותי? בסופו של דבר, יחסי הגומים בין בני הזוג הם פועל יוצא של מצב רוח. מרגישים טוב, מתפקדים טוב. מרגישים רע, מתפקדים רע. הנוסחה היא למצוא את היכולת שלנו לנהל את החיים שלנו במצב רוח טוב, מאווירה טובה, הדברים מתנהלו בצורה טובה. כבר נמצא את הפתרון, נמצא את הגמישות לשנינו. אין פתרון אולטימטיבי, יש דרך אולטימטיבית. מצוין, אני מאוד מודה לך. תודה רבה גם לכם.